אחי. זה לא פעם. כן, זה כן. לא, זה היה תוספת, עכשיו זה פעם. זה פעם. עכשיו זה חדש פשוט. טוב, המטרה זה שאנחנו נלמד גם בסוף מאיך שהם משתמשים בפועל עובדים, ומהשיטת עבודה שלך, אנחנו צריכים להשאיר את הידע שלנו, לגוון את הדמואים, לגוון את הידע שלנו, ולדעת להציף את הערך של המערכת בצורה מהירה יותר, ברורה יותר ונקייה יותר בשביל כולם. אז אחת מהדרכים זה שיחה איתך, תהיה גם שיחה עם יוני, כדי שנוכל להרחיב ולהתרחב. רגע. למה אתה לא עושה הקלטה של קולי דרך יותר קל? כי אני לא יודע אם אחר כך אני יכול להעלות את זה ולתמלל את זה. כשאתה מעלה יוטיוב, אז אתה מעלה סרטון, ואז דרך הסרטון יש אתרים שמתמללים אותו. אתה מכניס לו את הקישור של היוטיוב, של הסרטון, והוא מתמלל אותו. לא לדעתי, זה... אוקיי. גודל של הקובץ. לא נורא. אני חושבת שהכי קשה לי להבין, זה תמיד שאתה מסביר ללקוחות, בדרך כלל סוכנויות, עם הלידים. גם שהסברת לי פה בפעם המיליון, מראש שאתה רץ איתי על זה מהר, לי קשה. לא יורדת לסוף דעתך איך הם יכולים לאמוד כמה לידים נסגרו מתוך סך הלידים שהם קיבלו. מבחינת לאמוד את התפוקה של המחירות, התפוקה של הטלפנים. אז בואי נעשה את זה יותר אולי תעשה את זה על המערכת, זה יהיה לי יותר קל. לא. שכאילו תיכנס למערכת. מה אתם רוצים? את המסע של הלקוח במערכת? כן. אז אני נכנסת לשיעורים. רגע, אבל מה אתם לא יודעים על המסע של הלקוח? אוקיי, אז אני אתחיל איך אני מציגה את זה ואיפה אני נתקעת. אז תמיד קודם כל ששואלים אותי גם למה חשוב קודם כל לנהל את זה בתוך הליד, אז קשה לי לעומק להיכנס לזה. ברור שיש את העניין של האופציה של התיאום פגישות, ויש פה לעדכן את הסטטוס ומי המקור, אבל יש אנשים שזה פחות רלוונטי להם ורוצים ישר לפתוח את זה בלקוח. רגע, בוא נעצור את זה. נעשה את זה בחלקים, כדי שאני לא אדבר מהר, ואז יהיה לי ריכוז של תשובות. נעבור חלק על איך שאת מסבירה, אוקיי? כשאני מדבר על אותו דבר בהתנגדות שלך, למה לפתוח במודול לידים ולא לפתוח במודול לקוחות? אוקיי? כמה סיבות. אחת, סיבה ראשונה, במודול לידים אפשר לפתוח על אותו לקוח כמה לידים, מה שאת לא יכולה במודול לקוחות. וכל אחד מהם מגיע ממקור אחר, אז אפשר לפלטר ולהבין כמה פעמים הלקוח הגיע אליי למערכת דרך לידים. אם אני למשל מעלה פוסט שבו אני מנסה להמליץ עליי כסוכן ביטוח, אבל בלי שידעו שאני סוכן ביטוח, הרבה עושים את זה בכל מיני מקורות שיווקיים, ואם אני עכשיו רואה שהגיעו אליי לקוחות שהם כבר לקוחות שלי, זה אומר לי, היי, הם בדרך לנטוש, כי הם מחפשים מישהו אחר והפוסט שלך היה טוב. זאת אומרת שאני כסוכן לא מספיק טוב איתנו, הם מחפשים משהו במקום אחר. אבל הם יזהו שזה אותו סוכן, אבל הם לא מזהים, שם לא בהכרח. לא תמיד מונח שם לוגו או משהו, כי הם רוצים לתפוס, הם לא רוצים שידעו מי זה. תשאירו פרטים מתוך איזושהי כתבה ממומנת בצד למטה רשום בשיתוף עם סוכנות א' ביטוח שבכלל קוראים לו חיים, אוקיי? אז זה שתדעי איך אפשר לעשות את זה, זה דבר אחד. דבר שני, מה שחשוב ואי אפשר לעשות במודול לקוחות, זה היכולת לקבל חיווי עבור נספחים. רק במודולידים אפשר לראות את זה בצורה נכונה. יש לך את העמודה, מסלקה, ביטוח ופוליסות. עוד דבר, כשמתקבלת המסלקה, אם עכשיו אנחנו עובדים במסה של לקוחות, היינו במסה של לידים, וקיבלתי עכשיו 10 לידים, 50 לידים היום, אני לא רוצה לגעת בכולם, אני רוצה לפלטר מי דחוף לי יותר. ואיך אני מפלטר? על ידי הצבירה שהתקבלה מטרום טיפול, וזה מה שאני עושה במודול לידים. אז אני רואה שעכשיו הגיעו 50 לידים, ואני מסתכל על עמודת צבירה טרום טיפול, אני בוחר מהתחתון, מהעליון לתחתון, ובמקום לבזבז 3 שעות על לקוח עם 10,000 שקלים, שרק אתמול להשתחרר מצה"ל, אני רואה שמחכה פה דג עם 1.5 מיליון שקל. אבל גם בלקוחות אני יכולה לראות מה הצבירה. אבל הם נכנסו ישר כלקוחות. אבל הם כבר קיימים כלקוחות. ואז את לא יודעת אם זה נכון למסלקה הקודמת, למסלקה החדשה, איך את מסתכלת על זה, אוקיי? אז החיוויים האלה מספקים לך. עכשיו אל תשכחי שלפעמים אנחנו רוצים לשלוח מתוך המערכת ל10 לקוחות שיחתמו על נספח א'. נכון. מי מהם חתם או לא חתם? איך אני יודע? אם הכנתי קישור קבוע, החיווי עוזר לי לגלות מי הם הלקוחות שהעתינו, הם מילאו פרטים ונטשו אותי בשלב של החתימות. סגרו את התהליך, וככה אני יודע לפנות אליהם. אז כל הפרמטרים האלה מספקים לי את זה רק דרך מודול לידים, משהו שאני לא יכול לעשות במודול לקוחות. רגע, הכי חשוב לפנות.
אבל הרבה פעמים... אני אלמד אתכם הכל להישאר לי כלום. אוקיי, שחר, אבל הרבה פעמים אנשים גם אומרים שלאו דווקא זה שיש לו הכי הרבה צבירה זה לקוח שיותר מעניין אותם. נכון, כי יש כאלה שעומדים לפי פוטנציאל. נכון. מה זאת אומרת? וגם פה את יכולה לעדכן משהו שאת לא יכולה בתוך מודול לקוחות, כי אם יש לך כרטיס שלי ואת יכולה לרשום שם בעמודת פוטנציאל או בהערה פוטנציאל ל2 מיליון שקלים ששוכבים נזיל בבנק שלו באיזושהי קרן כספית, את לא יכולה לרשום את זה בתוך המודול לקוחות, וזה את מנהלת תחת המודולידים. שזה בהערות? כן, בתוך הכרטיס. אוקיי, אבל עכשיו כאשר אני אומרת מסע לקוח, אז נגיד, תמיד עולה הנושא הזה, והכי קריטי לסוכנויות, איך באמת הם יכולים לאמוד את התפוקה של איש המחירות, או לחילופין זה מתחלק לכמה חלקים, אל תערבבי את זה ביחד, אוקיי? ותסבירי להם את זה גם. בסופו של דבר בסוכנויות, אין בן אדם אחד שהוא עושה את הכל. נכון. יש טלפנים שמתקשרים אל הלקוחות, יש סוכנים שמגיעים לפגישה, ויש תהליכי עבודה של מחירה, אוקיי? על פי רוב זה 3 חלקים נפרדים. ברוב המקרים אולי יש 2 חלקים, זה מתערבב בין הסוכנים לבין התהליכים. אבל בואי נעשה דבר כזה, הפרמטר הראשון שהם רוצים לפלטר, זה כמה לידים הגיעו לפי מקור שיווק, לפי משפך, אוקיי? מליד היה, מכנס שהעליתי, מקישור קבוע בזאפייר או מה שזה לא יהיה. אז פעם אחת אני רוצה לדעת כמה לידים הגיעו אליי החודש, היום. זה פרמטר אחד. פרמטר שני, אני רוצה לדעת כמה מתוכם הפכו להיות פגישות, עם כמה קבעתי. וברגע שאני הופך את זה לסטטוס של נקבעה פגישה, אז אני יכול לפלטר שמתוך 100 לידים שהגיעו ממקור הפניקס, סוכנויות, עכשיו נפתחו לי 70 פגישות, 70% הצלחה, מעולה. רגע, לאט. אז בעצם, אני קודם כל, הלידים, אני לא חייבת לפלטר, אני רואה כמה לידים, תמיד בדרך כלל מעניין אותם, לא המקור גם, כאילו כמה הגיע היום. נכון, זה תאריך היצירה. אוקיי. זאת אומרת, עכשיו את יכולה למדוד את זה, או לפי מקור, או לפי תאריך יצירה, יכול להיות שהקמפיין רץ חודש, שבוע, אז אני מגדיר זמן ומקור, וזה מה שאני רוצה לפלטר. במהלך השבוע הזה הגיעו אליי 100 לידים. כמה מתוכם הפכו לפגישות? כמה הצלחנו להפוך אותם לפגישה, אוקיי? כמה נכשלו בגלל אי התאמה, כי השאירו פרטים לא נכונים. את יוצרת את זה ברמת הסטטוסים, ואז את יכולה לפלטר ולנתח את המידע שהגיע מהלידים שלך. אז אני רוצה לעשות את זה איתך שנייה ביחד. אם אני עכשיו... לא צריך לעשות, אני רואה. טוב, אז סתם. אם אני עכשיו מציגה ללקוח, לסוכנות, ואני רוצה לעשות את זה בצורה הכי מהירה, האם אני מראה לו את זה, או שאני פשוט מריצה לו את זה במלל כמו שעכשיו אתה אומר? את יכולה להציג לו את המודול ככה, ואז את מראה לו תחת העמודה של הסינון 2 יכולות סינון. יכולת אחת שאומרת לפי מקור, יכולת אחרת שאומרת לפי סטטוס. אז תגיד, אני מסננת סתם לאנליסט. כן. ולפי מה אתה מסנן עוד? תורידי את הסטטוס, תסגרי אותו. לפי תאריך. אין לך, אוקיי, תחפשי משהו אחר. לקוח קיים, אני יודע מה. לא, פייסבוק בדרך כלל יש הכי הרבה. אוקיי. ותעשי לפי תאריך יצירה. ואז דווח שאני רוצה. נכון, ואז תעשה נגיד דווח מחודש מאי. יאללה, מאפריל, לא חשוב. כן, לא, אני הולכת רחוק, כי לדעתי לא פתחנו פה לידים. בסדר, לא, נוען. אוקיי, את עושה פה את הפילטור, אז הגיעו לך 100 לידים. לצורך הדוגמה, הנה את רואה מצאת 6 לידים. עכשיו את יכולה לפלטר על זה כמה מתוכם ממתינים, כמה מתוכם תואמו, כמה מתוכם נמכרו בהצלחה לפי הסטטוס. אוקיי, אבל איך אתה מסדר בדרך כלל את הסטטוס? שוב, אתה עושה פילטור עוד אחד של סטטוס? בטח, אני יכול לעשות גם וגם. עוד תצוגה או פילטור? לא, מה נכון? זה לא מה אני רוצה. זה לא משנה מה נכון, זה אין כזה. שאני רוצה, אבל אני רוצה... זה בהתאם לצורך של המשתמש. אוקיי, אבל תשים לב, יש לנו סתם 45 דקות להעביר, אני בכוונה נתקעתי איתך עם שאלות של גג לילד המפגר. שאני ב-45 דקות האלה רוצה להעביר לסוכנות הכי מהר את הרעיון, מה אתה עושה בשביל להעביר הכי מהר? האם זה נאמר רק במלל או גם מהר עושה ככה? אני מראה את התצוגה, כמו שהראיתי לך מקודם, ואני אפילו לא נכנס לסנן, אני רק מראה את היכולת של הסינון. סינון. אני אומר, הנה, תראה סינון אחד, סינון שני, סינון שלישי. מפה אתה נגזר 50 לידים, אוקיי? אוקיי, ואיך אני יכולה לראות כמה נקבעו פגישות, אם זה ממתין... לפי הסטטוס. סטטוס, אוקיי. עכשיו, אני חושב שגם יש לך עמודה שמדברת על פגישה. שימי לב, תרשמי פה פגישה. את רואה? אז יש לנו פה תיאום פגישה.
אז אני יכול לדעת מי תהיה כמה פגישות תואמו היום מתוך ה-50 שהגיעו היום. אז אם הגיעו ל-50 לידים היום, ויש לי עמודה של תאמים פגישה לפי היום, אז אני רואה שמתוך ה-50 תואמו לי 30. אז אני יודע, זה קריטי להוסיף את העמודה הזאת. מה זה תיאום פגישה ראשונה על ידי? כאילו מי הראשון שתיים? נכון, לפעמים זה פגישה חוזרת. זה לא משנה עכשיו העמודה, אחר כך תשחקי איתם. את הבנת שהיא כמו קיים, תשמי לך. אוקיי. אפשר פילטור נוסף, לא פילטור, סליחה, להוסיף עמודה של... אוקיי. מה אחר כך אתה עושה? נגיד, כאילו, שוב, אנחנו מדברים על עניין הלידים שלא יושב נכון. אוקיי, אז הבנו שהגיעו לידים, הבנו שאפשר לפלטר ולדעת וכמה התקשרו אליהם, ומי הנציג שעבד הכי הרבה היום, כי יש לך את זה לפי מטפל, או לפי מתאם פגישה. רגע, מי הנציג שעבד הכי הרבה זה לפי המטפל. או לפי מתאם הפגישה, מי תהיה הכי הרבה פגישות היום, חודש או שבוע. עכשיו גם מתאם פגישה, עמודה כזו. אז אני עושה סינון, אם אני אלך עכשיו... אני ממליץ לך, מה שאני אומר לכל הצוות שלי, אוקיי. לקחת קצת זמן ולהיכנס למערכת ולהכיר את השדות שיש לך לסינונים ופילטורים. אם את לא תכירי אותם, לא תוכלי לשלוף דברים מהמותן. כן. אוקיי? ככל שאני מכיר אותם יותר, אז אני יודע פתאום להוסיף אותם תוך כדי שיחה כשמישהו מעלה לי צורך. אוקיי. אז הגענו לשלב הזה, אז כבר הבנת שאת יכולה לעשות לך פה הרבה מאוד דברים תחת מודול לידים. מפה איך זה עובר לשלב הבא, איך אנחנו ממשיכים במסע של הלקוח. במסע של הלקוח אמרנו, עובר למודול הפגישות, נכון? כי אם אני מתוך הלידים קובע לי פגישות, אז המקום הבא שאני אכנס אליו זה מודול הפגישות. אוקיי. מתוך מודול הפגישות, אני רואה שעכשיו היו לי במודול הלידים 100 לידים, נקבעו לי 70 פגישות, אז אני מצפה לראות במודול הפגישות 70 פגישות, נכון? מה ההצלחה שלי מכאן? כמה מתוך הפגישות האלה באמת התקיימו. נסגרו. אוקיי. כי זה הסטטוס של להתקיים. אז אם אני רואה שמתוך ה-70 שתוכננו, התקיימו לי רק 40, אז אני כבר רואה את כמות ההצלחה שלי. זאת אומרת, שפעם אחת הם הגיעו, פעם שנייה נקבעו פגישות, ואני רק יורד למטה ולמטה, רק שאני מזקק את זה לכמה תחת שצריכתי למכור. אז אני רוצה לעשות בדיקה לפי מודול הפגישות בתצוגה של סטטוס. כמה פגישות הצליחו החודש. אז יש לי 50 שהתקיימו, 10 שהתקיימו, כמה? אוקיי. יפה. אז זה הדבר הבא. אחרי שהגענו למודול הפגישות, ויש לנו פה עכשיו תצוגה של התקיים, נכון? כן. יש לנו עכשיו פה 50 כאלה שהתקיימו. מה יהיה השלב הבא שלהם? נסגרו. לא, אנחנו הולכים לתיק הלקוח. כי ברגע שמסתיימת הפגישה עם הלקוח, אתה חוזר לתיק הלקוח, כי אתה רוצה להתחיל ליצור תהליכי עבודה. לא, אבל יש לי שאלה, איך הם יכולים לעמוד שמתוך הפגישה גם נסגר, לא רק פגשת את הלקוח? יש לך סטטוס. אבל, אוקיי, נסגרה, למה? בסטטוס מה אני יכולה להגיד? זה יתקיים. נכון, אבל להתקיים זה כאילו חווית ההצלחה, זה לא חייב, אם קיימת את אין השיחה. משיבות, אבל זה בתהליכים, זה לא בפגישות. אחד, אני חייבת להבין, שמודול הפגישות נבנה לטובת קואליטי. אוקיי? הוא היה אמור להיבנה בצורה כזו או אחרת, אבל הם גרמו לדבר הזה לרוץ קדימה. מכיוון שהם גרמו לזה לרוץ קדימה, אז מיכאל שם פה הרבה מאוד גדרות שהן לא באמת קשורות אלינו, והן מעכבות אותנו. ולאט לאט הוא מתחיל לפתוח אותן. אז זה למשל גדר שצריך לשחרר אותה. כי כרגע כל שורנס מוגבלים לארבעה סטטוסים. שזה לא נכון, אוקיי? ואנחנו רוצים לשחרר אותם. אנחנו רוצים לאפשר את זה שזה יהיה מודול חופשי כמו בכל אחד מהמודולים. ואז את יכולה להחליט שסוכן כותב, התקיימה פגישה הצלחה, התקיימה פגישה שלום, התקיימה פגישה ככה וככה. אבל אני לא הולך איתך למקום הזה, כי זה כרגע לא קיים, אז אני הולך איתך לשלב הבא. אוקיי? אז השלב הבא שמתוך 100 לקוחות, אבל יש להם פה נראה לי עוד איזה משהו, תביא רגע. אבל זה רק, חלי, זה רק כאילו, בגופים גדולים. נכון, אבל זה מה שהיה חסר לי. זה רק אם אישרו את הפגישה. בקואליטי יש להם כאן עוד סטטוס פגישה. אפשר לבקש ממיכאל להוציא אותו לבחוץ. אוקיי? ואז זה יכול לסייע לך. סטטוס פגישה בעצם אומר לך
נחתם סגור, בוטל או משהו כזה, וזה בעצם יהיה הכלי הנוסף במקום להתחיל ללכת למקום של סטטוסים עוד ועוד ועוד ועוד. אז תדעי שאפשר להוסיף את זה, ואת יכולה כבר לפנות למיכאל שיוסיף את הדבר הזה, ואז זה בעצם ייתן לך מתוך מה שהתקיים, כמה באמת התקיימו להצלחה. כשאני מסתכל על זה, אני הולך על השלב הבא, שבו אני נכנס לתוך תיק הלקוח, אוקיי? ומכאן אני הרי צריך להקים תהליך, כי יש ללקוח מוצר החיים, והוא סיכם איתי שאני רוצה למכור לו, נכון? אז אני יוצר פה תהליך תחת היצירת תהליך ממוצר, וכדי לקשור, זאת אומרת שהתחלתי ממודול הלידים, עברתי למודול הפגישות, ועכשיו אני חוזר בחזרה לתיק הלקוח. אז כדי לקשור... יש, אם פה מסע לקוח, יש פה חלק שלם שלא דיברת עליו, שזה הפגישה עצמה, הכנה לפגישה, ניתוח תיק. לא, לא חסר את זה עכשיו, זה לא מה שרוצה ממני. מה? זה אתם יודעים לבד, לא צריך לדבר על זה. כן, לא חסר על זה. אז זה נקודה, מתי אתה עושה את הניתוח תיק? מה, תחשבי? תראי, קודם כל יש לך את הליד, אוקיי. הוא מגיע לשלב של פגישה. נכון. הסוכן, בין המצב של הליד לבין המצב של הפגישה, מנתח את התיק, כי הוא מגיע נכון לפגישה. אוקיי. ואז יש לו שם, בכרטיס הפגישה, הוא יכול לעלות כל מיני נושאים שם. הוא יכול להכין לו מסמכים, הוא יכול לדבר עם העתקים, הוא יכול לשאול לו משימות לדבר עליהם בפגישה. כשהוא מסיים את הפגישה, אז, אם אנחנו ניקח את זה רגע למה שעידן רוצה, כדי לסגור לך את הפינה, בתוך כרטיס הפגישה יכול הסוכן כבר בסיומה ליצור סיכום לפגישה. ואז ישלוח ללקוח, בהמשך לפגישתנו, להלן 1, 2, 3. ופה אני מתחיל לעבוד. רגע, מתוך כרטיס הפגישה, צד, שמאל, למעלה, סיכום פגישה. ואז מתוך תיק הלקוח, אני רואה את הנתונים שיש לו, מי זה היה הלקוח הקודם הזה שהיינו אצלו. יופי. עכשיו אני רוצה ליצור תהליך, אוקיי? וכדי להבין כמה הצלחתי, שימי לב, אני רוצה לקשר אותו לליד שהוא הגיע ממנו. הוא הגיע כליד, הוא הגיע כפגישה. אז אם אני עכשיו יוצר לי סוג תהליך כזה, אני אוכל אחר כך במודול התהליכים לבצע פילטור, או לראות כמה תהליכים הגיעו מתוך הליד קשור הזה, אוקיי? אז אני רואה, אוקיי, ליד קשור, כי פה יכול להיות המקור גם, יש פה גם עמודה של מקור ליד, זה המספר של ליד, אבל יש גם עמודה של מקור ליד, ושם אפשר לסנן בעמודת מקור. אז אם אני יודע שקיבלתי 100 לידים מהפניקס, שהפכו להיות 70 פגישות. לאט. 100 לידים מהפניקס, שהפכו להיות... זה המקור, שהפכו להיות 70 פגישות, נכון? שמתוך ה-70 פגישות האלה, 40 הצליחו, כי הם התקיימו. נכון. כי התקיימו למצב של הצלחה. ומתוך 40 הפכתי עכשיו ל-30 נגיד, שהתקדמו למחירה, לשחלוף, למחירה, למינוי. אז אני מצפה לראות פה עכשיו 30, לא בהכרח 30 תהליכים, כן? אבל עבור 30 לקוחות, תהליכי מחירה, תהליכי תפעול, לפי סינון של עמודת מקור ליד. ואז אני מבין כמה זה יזדקק לי. קיבלתי 100 וירדתי מזה ל-30 לקוחות בסך הכל מתוך ה-100 שהגיעו. אז זה 30% הצלחה. רגע, אז האם אני מסבירה מסע לקוח שלם טוב, אז לא מסע לקוח, את כל עניין הלידים, אז מתוך המקור הפניקס. רגע, זה נחשב מסע לקוח. כן, אבל... את רוצה להבין למה זה מתחיל במודול הלידים, משהו אחר, אבל כשאת מדברת זה בכללותו מסע לקוח. כי הוא עוד לא הסתיים פה בתהליך. אנחנו מבינים, נכון? אבל יש לו עוד המשך. רגע, אז מתוך הפניקס, אני מסבירה לך בשביל שלי זה ייקלט. אוקיי. מתוך הפניקס, זה המקור שלנו. כמה פגישות תואמו. מתוך הפגישות... כמה התקיימו בהצלחה. התקיימו בהצלחה. רגע, אל תגיד לי. ומתוך ההתקיימו בהצלחה, כמה נסגרו בפועל, לא? מחירה? תהליכי מחירה. תהליכי מחירה. אוקיי. עכשיו, אחרי שהגענו לדבר הזה... דרך אגב, אבל איך אם נגיד ללקוח מסוים יש, לא יודעת, 5 לידים, איך אני באמת אדע לשייך אותו לליד הנכון? קודם כל זה על פי רוב, אם אני לא טועה, זה הולך סדר כרונולוגי. האחרון מופיע ראשון שם. אוקיי. זה אמור להופיע לך ככה, ממה שאני זוכר, זה כרונולוגי, האחרון מופיע ראשון. אוקיי, ולמה הגיוני בכללי? זה פחות הגיוני שליד יגיע כמה פעמים, אלא אם כן כמו המקרה שאמרת לנו מקודם. כי בדרך כלל שאתה מטפל בלקוח, אתה לא תטפל לו רק בבריאות, אתה תרצה לבדוק לו את כל התיק זה לא משנה, אבל איך לראשונה הוא הגיע? מאיפה הוא הגיע? נכון, אבל אני אומרת, הסיכוי שאותו ליד ייכנס כמה פעמים הוא די נמוך, לא?
תחשבי שמחר אני סוכן ויש לי לקוחות. ואני מעלה פוסט לקראת חודש נובמבר באינסטגרם, כל מי שעצמאי ועוד לא הפקיד לפנות אליי. העליתי פוסט, יצרתי את זה כקישור. לקוחות שלי, הם הגיעו אליי לדבר איתי על הפקדות. בסופו של יום אני רוצה לדעת עבור כל לקוח כזה, מה כל האינטראקציות שהיו לי איתו. אז אני רואה כמה תהליכי עבודה היו לי, כמה פעמים הוא הגיע. אוקיי, זה דוגמה טובה. אני אכתוב את זה כדוגמה שאני יסביר את זה ללקוח. אוקיי. נגיד, איך קראת לזה? הפקדות? לעצמאים. רגע. סיימנו? כן, כן. נכון. לא סיימנו. שחר, סבלנות. יש לי ילדים שמחכים. לא נורא. יש לך גם ילדים פה בשורים. אז אני מדבר. לא, לא. יש לך גם פה. אני לא יכול לגדל טיטן. טוב. איפה אתה חותם את הסיום של הסיום?